Het zal het zou. Hij maakt uit voor dat Amazon. Ik heb iets bij me gevat, die maat Shemen en Melach. Zeg maar. Waar is de rab, Baruch? אתה הכנת לי קפה, אתה מציע לי את זה עם עוגת סביבים. עד 2040 יהיו פה כ-9 מיליארד איש. צריך כמעט להכפיל את כמות המזון שהם מייצרים. אבל הם הסביבים. יש איזה זבוב בצלחת. זה זבוב בצלחת? ממתי זה מפריע לך? שי בשידור, מחר, אחרי איילה חסון, בערוץ 10.